Δεν είναι αυτό.
αγούατο. רבי נדב, נחמד, אחמד, אומן, כל השולחן במחיר הקרן, 10 שקלים ספר, כל הספרים, כדאי לגשת, תפתח את הספרים, אין את הספרים בשום מקום, אין מקום כזה, עם מחירים כאלה, עם עצות כאלה. נדב, נחמד, אחמד, אומן. יש לנו עכשיו ספרים כאלה במחיר זול כזה, קשה להאמין, בואו לשולחן, תראו מה יש פה, תפתחו את הספרים, לא תאמינו, 10 שקלים ספר, עצות כאלה וסיפורים כאלה, לא היה דבר כזה בעולם. Voilà son pas. אנחנו נותנים את זה, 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 א
ספרי רבינה חיים פרסלב, להפסיק פרק המשיר הקרב, 10 שקלים ספר. אשריכם ישראל שהשם יתברך נתן לכם מתנה כזאת במה. דברים נפלאים כאלה, במחירים זולים כאלה, נוציא סטור, קרן רבי ישראל מבודשת. רק בשביל עם ישראל. שבוע טוב לכם. על השולחן כל הספרים הקדושים במחיר 10 שקלים. עוד ספרים עוד ספרים עוד ספרים עוד ספרים עוד ספרים עוד Thank you.
10 שקלים, אתה יודע מה? רבי נחמן עשה לנו מעלוב, נתן לנו את זה בחצי שנה. I'm not
Thank you.
Έτσι, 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 έτσ